אדם עולה, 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 באוויר הקטנה, פרקת אותו. פרקת אותו. אהובי, דווקא שאתה עולה, ודווקא שעכשיו, בשיא הפריחה שלך, תדע לך, תשמור על עצמך, עם צמר גפן מהצדדים, חברים הכי טובים. מה עשה יוסף הצדיק? שימו לב טוב, תעשו את זה. בא לכם ניסיון קשה, אהובי, אני בעל תשובה. לא מדבר איתכם עכשיו עתיני בני ברק ומאה שערים. אני בא על תשובה, אני מדבר איתכם בגובה העיניים. תעצמו את העיניים. ותדמיינו ככל שהניסיון יותר קשה. כך הדמיון הוא יותר קל, תעצום את העיניים ותדמיין. עכשיו דנים אותי בשמיים. ליעד כהן בן מזל. דנים אותי בשמיים אם לתת לי פרנסה טובה בשפע, לתת לי אישה טובה וצנועה, או לא. דיון. פותחים את הדיון. חלק אומרים כן, המצוות שעשית. חלק אומרים לא, העבירות שעשית. מחלוקת. מה אומר בורא עולם? בוא נשלח לו ניסיון עכשיו, ונדון אותו על פי אותו רגע. ובדיוק בניסיון אליך ככה, אתה לא יודע מה קורה בשמיים. אתה רואה את הניסיון. הבעל שם אתה אומר לך, אני יכול לגלות מה קורה בשמיים. בא לך ניסיון קשה. ככל שהוא קשה יותר, רוצים להביא לך שפע יותר גדול מהשמיים. הכעיסו אותך. נכנסו לך ברכב וברחו, אבא צעק עליך ליד החברים, אמא מבקש ממך יותר מדי מתנות, ואתה כועס. תעצום את העיניים ותגיד, עכשיו, דנים אותי בשמיים, עכשיו. רוצים לתת לי, כמה ממכם רוצים ברכה לפרנסה, זיווגים, נשים יקרות, כמה נשים רוצות הרב, אני רוצה להתחתן, להקים בית. תדעו לכם, אהוביי, שברגע הזה, בום, כעסת, פספסת את המועד. לך תחכה למועד הבא. רצו להביא לך. באותו רגע שהאדם שלך רותח, שאתה כועס, באותו רגע שהאדם שלך רותח לצאת למועדון, והיית בעלייה, תעצור. אתה בחתונה, מציעים לך מחברת שורה אחת של דפניר, תגיד לו, אני לא רוצה. הכנתי שיעורים בבית, אני לא רוצה. אומר לך, לא, תשמע, וזה, זה משהו חדש, אני אומר לך, זה לכבוד חנוכה, הוציאו משהו חוני. קח את הרכב, תניע, סע הביתה, כותב הבעל שם טוב, זה המילים שלו. אם לא מגיע לך ישועה מעל דרך הטבע, קח את הספר שלי, זרוק אותו לפח. הבעל שם טוב. לא את הספר שלי, כי אין לי. את הספר של הבעל שם טוב. כי הקדוש ברוך הוא חייב להביא לך. חייב? על מי אתה אומר חייב? עליו? כן! כי אם אתה טבע האדם ליפול, טבע האדם תאבות, טבע האדם יצרים, ואתה התגברת על הטבע, הראית לקדוש ברוך הוא שאתה מעל הטבע, אז הוא חייב גם לתת לך מעל.